מהי הגדולה? הגדולה היא, רבותיי, זה הבידול. זה אני כלום, מה אתה אומר אני עושה? קשה, קל. פעם אמר האדמור מקוצק עליו השלום, כשאני צריך לעשות משהו, אני אף פעם לא שואל את עצמי אם זה קשה או קל. אני שואל את עצמי אם צריך או לא צריך, ואם צריך אז אני כבר יכול. אני אפילו שואל את עצמי, אני יכול לעשות, אני יכול לעשות. רגע, צריך או לא צריך? צריך אז אני יכול. וזה כולנו ככה באמת. אתה יכול לקום באמצע הלילה? שעה 3 בבוקר? אתה משוגע, אני עייף. אם חס ושלום, חלילה שלא יבוא ולא יהיה שעה זקה ב-3 בלילה, אתה יכול לקום? אתה לא יכול לקום, אתה עף. למה אם לא אשתך תצרח? יש כאלה לא אכפת להם. הוא יכול למות מיתת נשיקה. לא אכפת לו. תן לישון, איך לעזאזל כל הערבים? מה אתם מפריעים לי לישון? אתם משוגעים? מצידו למות ככה. אבל אשתו תצרח לו, אז הוא חייב להיכנס לממד, אז הוא יקום, הוא יקום או נעבע. יש דבר שחס ושלום פתאום בן אדם צריך ללכת באמצע הלילה, לא יודע אם אשתו, בוא נגיד דברים טובים, הוא לא חס ושלום, דברים טובים. באמצע הלילה צריך אשתו אומרת לו, שמע, יש לי צירים. דברי איתי ב-8. הלו! הילד בועד! יש פתיחה, יש זה, יש צירים, יש דלתות, צירים מפתחים, יאללה! קם כמו גדול קם, מה זה קם? עף, אם זה ילד ראשון, הוא קם לפניה. אנשים חושבים שלדה ראשונה נותנים תוך 5 דקות. ובואי כבר, מה קרה לך? בואי. היא אומרת לו, עזוב אותי. לא, לא, בואי, שלא תלדי לי פה, אני לא יודע לילד, בואי. הוא הולך לבית חולים, חזיק עוד 24 שעות, שעה משכים, יושב ככה, נראה כמו עציץ, אתה רואה אותו. אתה אמר, ומהר, מה קרה? אבל אתה רוצה לישון, איזה לישון? יש לי בן עשיר, איך יוצא אבא, מה קרה? כשאני צריך, אני כבר יכול. רבותיי, שימו לב, נעלם את השינה, נעלם הכל, פתאום אותו עם קפה. כולו מתרגש, הולך בסלון, הוא חושב כבר איך הוא עולה ואיך הוא זה. הלו, אחי, אתה שומע? מגיע לחוק, מזל טוב, מברוק לחוק, יש לי בן. איך, הוא לא יודע, הוא מתחיל לתכנן כבר איך הוא הולך לגלות לכולם את הסוד הגדול. אתם מבינים על מה אני מדבר? הלו, כשצריכים, יכולים.